שלום לכולם, תיאוריה מעשית. אני רוצה לדבר איתכם על קייג'ד היום, שזה בעצם אומר כל הצורות של האקורדים על הגיטרה. זו שיטה שהרבה מאוד משתמשים בה באינטרנט. אני פחות אוהב ללמד ככה, אבל אני רוצה שתבינו מה מדובר, כי מזכירים את זה לא מעט. קייג'ד בעצם אומר C, A, G, E, D. אלה האקורדים. מה הכוונה? אם יש לי עכשיו בגיטרה 12 סריגים, ובסריג ה-13 הוא בעצם כמו הסריג הראשון, כלומר סריג 12 הוא כמו 0, כאילו מי, מי, לה, לה, וכן הלאה. אז אני רגע מתחיל לדבר על שיטת קייג'ד. C, האות הראשונה. C, ואז A, נכון? A זה הצורה הזאת כביכול, הצורה הפתוחה. אבל אני עושה C כמו A. אני מתחיל אותו פה, ו-A. אוקיי? אחר כך אני עובר ל-G, אני מתחיל את C פה, כמו G בעצם, אני עושה ככה, שזאת שיטה מאוד מאוד כואבת ולא נוחה, אבל ככה נראה גם C. אז עשינו C, A, G. ואז אני עובר ל-E, הצורה של E, אוקיי? זה גם C, ואז לצורה של D, D. קייג'ד, אוקיי? C, A, G, E, D. אלה כל הצורות של C, ואז עוד פעם כמובן C. כלומר, אם אני עכשיו ב-D למשל, אז יש לי D, נכון? D קייג'ד, אז אחר כך אני מתחיל עוד פעם ב-C. C זה אקורד D, רק שנראה כמו C. אחר כך אקורד D שנראה כמו A, אחר כך אקורד D שנראה כמו G, אחר כך אקורדי שנראה כמו E, ואז הגעתי עוד פעם לאקורדי שנראה כמו D. אוקיי? אם אני ב-A למשל, A, אחר כך אני אעשה A שנראה כמו G. כאילו קייג'ד, אז G, כן, זה עדיין A. אחר כך A ככה שנראה כמו E, אחר כך A שנראה כמו D, אחר כך A שנראה כמו C. אוקיי? עוד דוגמה, E. קייג'ד E, אז E שנראה כמו D. E שנראה כמו C, אוקיי? Okay. E שנראה כמו A, E שנראה כמו G, וחזרנו ל-E הזה. אוקיי? Okay? בעצם ככה אני פותח את הצוואר מבחינת האקורדים, ושיטה מטופשת קצת, אבל יש בה היגיון. אז אם אתם מוצאים בה היגיון, יופי, תהנו איתה, חשוב להבין את הרעיון. בגדול, זה העניין.